מסכת ערכין דף זך, דף כף זין. השיעור מתחיל היום בסייעתא דשמיא בדף כף זין עמוד א', 1, 2, 3, 4, 5 שורות מלמעלה. 6 שורות מלמעלה, הכהנים והלוויים מקדישים לעולם. השיעור היום נלמד לנשמת אברהם בן סימול ואברהם ניסים בן אסתר. רוח השם תניחם בגן עדן. ראינו במשנה, הכהנים והלוויים מקדישים לעולם וגואלים לעולם. בין לפני היובל, בין לאחר היובל. כך ראינו במשנה. אומרת הגמרא ככה, בשלם הגואלים יצטרך להפוק מדי ישראל, דלה פרקי אלה עד היובל. בשלם לגבי גואלים לעולם, אנחנו צריכים את זה למה? כדי להגיד לנו שהם לא פודים רק עד היובל. אבל מהיובל והלאה כבר ישראל יכול לגאול את זה, אלא כמו שדה מקנה. בא להגיד לנו שכהנים ולוויים יכולים גם אחרי היובל לגאול את זה, וזה יהפך להיות השדה שלהם, שדה אחוזה, כמו שצריך. אומרת הגמרא, כמה שמלם זה כהנים ולוויים גואלים לעולם. לכן אנחנו אמרנו, כהנים ולוויים גואלים לעולם. אלא מקדישים מה ערי כהנים ולוויים, אפילו ישראל נעמי. אלא לגבי מקדישים, מקדישים לעולם, גם ישראל יכולים להקדיש לעולם. למה דווקא כהנים ולוויים? אומרת הגמרא ככה. חיכתם בשנת היובל עצמה, אם תרצה להגיד לי לגבי בשנת היובל עצמה, שישראל לא יכול להקדיש, וכהנים ולוויים יכולים להקדיש אפילו בשנת היובל, אני חלשמו על דאמר בשנת היובל עצמה לא קדשה. כמה שמלם זה כהנים ולוויים מקדישים לעולם. הכוונה זה טוב, אליבא דשמואל בדף כ"ד עמוד א', יש לנו מחלוקת בין רב ושמואל, אליבא דשמואל, אם יהודי מקדיש בשנת היובל, ישראל מקדיש בשנת היובל, זה לא קדוש. אליבא דרב, זה קדוש, והוא פודה את זה ב-50 שקל כסף. אומרת הגמרא, הניחא לשמואל דאמר בשנת היובל עצמה לא קדשה. כמה שמלם דכהנים ולוויים מקדישים לעולם, וזה מה שבא להגיד, שדווקא ישראל לא יכולנו להקדיש, אבל כהנים ולוויים כן יכולים להקדיש לעולם. אלא לרב, מה יראה כהנים ולוויים, אפילו ישראל נמי. אומרת הגמרא, אלא אליבא דרב, שסובר ש ישראל גם יכול להקדיש בשנת היובל, אז למה דווקא לגבי כהנים ולוויים, אפילו ישראל נעמי? שואלת הגמרא ולטעמך יותר שעות שאלה, בסדר. אז יש לך אתה שואל אותי שאלה לגבי מקדישים. אם עלי בדי שיטת רב, ולטעמך בין לפני אבן ולאחר היובל, למה לי? למה אתה צריך לכתוב בין לפני אבן ולאחר היובל? הרי זה פשוט לנו שהם יכולים להקדיש לפני אבן ואחר היובל, ואין הבדל בין ישראל לבין כהן ולוי. אלא עידד את הנראה שלפני היובל ולאחר היובל, תנא סיפא נמי. בין לאחר היובל, בין לפני היובל. מכיוון שברישה, דהיינו הכוונה שבמשנה בדף כ"ד לגבי מקדיש שדהו. אנחנו ראינו במשנה הקודמת בדף כ"ד עמוד א', שאנחנו אומרים בין לפני היובל, בין לאחר היובל. אז לכן אנחנו אמרנו גם כן כאן, בין לפני ובין לאחר היובל. אומרת הגמרא, אם כן, ועידת אתה נראה שאין מקדישים ולא גואלים? אתה ננמסה במקדישים וגואלים. לכן לגבי ברישה שאנחנו אמרנו, אין מקדישים ולא גואלים, לכן אנחנו אמרנו גם בריש שבסיפה מקדישים וגואלים. ואין החינמי הכי חשוב לנו זה לגבי שהם יכולים לגאול לעולם, זאת אומרת, שהם יכולים לגאול לעולם ושהם יכולים לגאול לעולם הכהנים ולוויים, זה עיקר החידוש של המשנה שלנו. מקדישים זה לא חידוש מכיוון שעלי בדשתת רב גם ישראל יכולים להקדיש ולפני עבד ולאחר אבל אין בכלל חידוש. אלא מחמת המשנה בדף כ"ד אמרנו את זה גם כן כאן. הדרן הלך אין מקדישים, ואנחנו עכשיו נתחיל בעזרת השם את הפרק שמיני, המקדיש את שדהו בשעה שאין היובל. בן אדם מקדיש את השדה שלו בזמן שהיובל לא נוהג, הכוונה שרוב ישראל לא נמצא לאדמתם, חייבים להגיד שהוא מקדיש את זה שיש שם בית המקדש עדיין קיים, אבל היובל עדיין לא קיים. מתי זה יכול להיות? זה יכול להיות כשהשבטים, שהשבטים נלקחו מארץ ישראל, ואז רוב ישראל לא היה נקראים נמצאים על אדמתם. עכשיו, למה דווקא, עכשיו בשנת שאין היובל נוהג, אומרים לו, פתח את הראשון, שהבעלים נותנים חומש, וכל אדם נותנים חומש. הכוונה, באים לבעלים, אומרים לו, תן לנו מחיר, למה? כי בזמן שהיובל נוהג, אנחנו פודים את השדה ב-50 שקל כסף לזרע חומש שעורים. אבל כשאין היובל נוהג, פודים את זה בשוויים. ולכן, כשאין היובל נוהג, אתה אומר לו, תשמע, פתח את הראשון, ותגיד את המחיר, וחוץ מזה, אתה צריך לתת חומש. לכל אדם נותן חומש. מעשה באחד יש לי שדהו פני רעתה. היה בן אדם סיפור שהוא הקדיש את השדהו כי השדה שלו הייתה גרועה. אמרו לו פתח את הראשון, אמרו לו תפתח את הראשון. אמר הרי שלי בגיסר, אמר אתה יודע מה אני מוכן לשלם זה איסר. אמר רב יוסי לא אמר זה באיסר אלא בביצה. שהקדש ניתה בכסף שווה כסף. אמר לו רב יוסי, תשמע, הוא לא אמר באיסר אפילו פחות מזה, אמר בביצה. שהקדש נפגעת גם שווה כסף. אמר לו, אומר לו, הגבה הגעתיך. זאת אומרת, אף אחד לא רצה לקנות את זה אפילו באיסר. מה זה נקרא מפרי רעתה? שאתה רוצה יותר משקיע מאשר מה שזה יוצא. אומרת הגמרא, ניצא הפסיד איסר ושדהו לפניו. זאת אומרת, לא רק זה, גם את השדה שלו יחזיר את זה בחזרה אליו, וגם הפסיד תוספת של איסר. מסביר על זה רש"י, מסביר על זה רש"י, שלאו דווקא, הרי גם מקדיש את שדהו בשעה שהיובל נוהג, גם הבעלים צריכים לפתוח ראשון, כי הם נותנים חומש. אבל לגבי שאין היובל נוהג, הוא יכול להגיד לו, פתח את הראשון הכוונה, תן מחיר. מה שאין כי בזמן שהיובל נוהג, אין תן מחיר. זה 50 שקל כסף בזרע חומר שעורים. אומרת הגמרא, מקדיש שדהו בשעה שהיובל נוהג.
אומרים, והתניה קופים. מה אנחנו אומרים לפתחת הראשון? יש ברייתא שאומרת, קופים אותו, שיבדה את זה ראשון. אנחנו בודקים בחשבון הבנק, אם יש לו כסף, מכרים אותו. אומרת הגמרא, מה אומרים נמי קופים? אין הכי נמי. הכוונה שאומרים, זה מכבסת מילים, אבל מכריחים אותו. היא בהתאם התירוץ, מעיקר אומרים, איצה, איצה. בהתחלה מדברים אותו בצורה יפה. אם הוא מקבל את הדברים שלנו, מה טוב ומה נהם. ואם לא, קופים. תמיד קופים זה רק אם לא רוצה. לא, לא, אבל שאלה איך אנחנו מגיעים בהתחלה, אם משכנעים אותו, או באים עליו בקשיחות, שהבעלים נותנים חומש. שואלת הגמרא, מה יראה שהבעלים נותנים חומש? טיפוק לדאיידי דחביב על התפה, דאיידי חביב לתפה הוא פריק לה. הכוונה, דבר ראשון, יש עוד נושא. הרי מכיוון שזה חביב עליו, אז הוא יוסיף עוד כסף כדי לבדות את זה. למה? כי זה קרקע שלו, שמאז ומתמיד, ועוד מצוות גאולה באדון. ועוד חוץ מזה אנחנו יודעים שמצוות גאולה באדון, שכמו שהגמרא בבכורות דוד ג' עמוד א' אומרת, גם לגבי שבן אדם תרם, נתן בהמה להקדש, מצוות גאולה באדון. אומרת הגמרא, חדה ועוד כמה, חדה דאידי דחביבי על התפה פריק לי. אחד שזה חביב לו. עוד דבר ועוד מצוות גאולה באדון. וחוץ מזה, ועוד שהבן נותנים חומש. ולמה הדגשנו דווקא שהבן נותן חומש? כי כאן אנחנו מביאים לגבי הרווח של ההקדש, הברור. נותן לך תוספת של חומש. מעשה באחד שהקדיש שדהו מפני רעתה. עכשיו, מה קרה? תנא קמא אומר, אמרו לו פתחת הראשון, והוא אמר שלי בייסר. רבי יוסי אמר, לא אמר זה בייסר, אלא בביצה. מה המחלוקת שביניהם? אומרת הגמרא, תנא קמא, דרבי יוסי סבר שווה כסף ככסף. אליבא דרבי יוסי, הוא סובר ששווה כסף ככסף, ולכן זה היה ביצה. ורבנן סבר שווה כסף ולא ככסף, ולכן דווקא בכסף. שואלת הגמרא, והיה קיים אלן דשווה כסף ככסף. הרי אנחנו יודעים לגבי נזיק, אם הגמרא אומרת שמה ששווה כסף ככסף, כמו שאנחנו אמרנו, ישיב לרבות שווה כסף ככסף, אפילו סובין. אומרת הגמרא דכולה על מה שווה כסף ככסף, באמת לפי כולה על מה באמת אפשר לבדות שווה כסף ככסף. אומרת הגמרא דאחה, בפודים בדבר שהם בחומשו שווה פרוטה כמפליגה. הכוונה היא כזאת, היא בעצם, האם אנחנו יכולים לבדות את הדבר שבחומש לא שווה פרוטה? למה? כי כשאתה פודה אותו, אז אתה צריך לתת חומש. ואם אתה אומר שהחומש אין שווה פרוטה, אז כאילו אתה נותן את הקרן, ופחות והחומש זה פחות משווה פרוטה. תנא קמא סבר איסר דאיקה בחומשו שווה פרוטה פרקינן. עלי בדתנא קמא, מכיוון שלגבי איסר יש בחומש שלו שווה פרוטה, לכן פודים. רבי יוסי בביצה נמי פרקינן, שאף על פי שאתה מוסיף חומש, זה פחות משווה פרוטה. אמר לו יגעתיך, נמצא מפסיד איסר ושדהו לפניו, סתם כרבנן. למה? כי אם זה עלי בדרבי יוסי, היה צריך להגיד, נמצא מפסיד ביצה ושדהו לפניו. מה זה ביצה? ביצה פיזית? כן, כן, ביצה. וביצה שווה חומש פחות משווה פרוטה? ברור. אומרת המשנה, אמר אחד הרי שלי ב-10 סלעים, ואחד אומר ב-20, ואחד אומר ב-30, ואחד אומר ב-40, ואחד אומר ב-50. אז אם אחד אמר 10, 20, 30, 40, 50, או כמו שאומרים שאצל התימנים, איך מוכרים ספר תורה? 10, 20, 30, 40, חצי שקל. אבל אם בן אדם אמר 10, 20, 30, 40, 50, אז מי זוכר 50? או, מה קורה? אוקיי. אומרת הגמרא, חזר בשביל 50. זה של 50 אומר, אתה יודע מה? לא, לא רוצה. אני לא מוכן לקנות את זה. ממשכנים מלחסיו עד 10, או בעצם הגרסה בצד, יש לנו כאן גרסה שלא אומרים עד 10, אלא משכנים מלחסיו 10. הכוונה היא כזאת, רגע, אתה רצית את 50. עכשיו, אתה מתחרט, אז בעצם אנחנו מוכרים את זה למי? לבעל 40. אז אתה הפסדת עכשיו 10 להקדש, תביא 10. חזר בו של 40, ממשכנים מלחסיו עד 10. הכוונה, זה שחזר בו של 40, אומרים, רגע, עכשיו אנחנו מעבירים את זה לזה שבעל 30, אז עכשיו אתה משלם 10, כי אתה מפסיד את הקדש. חזר בו 30, ממשכנים מלחסיו עד 10. חזר בו של 20, ממשכנים מלחסיו עד 10. 10. הכוונה היא כזאת. אז אם חזר בו של 30, משכנים מלחסיו עד 10, הכוונה גם 10. חזר בו של 20, משכנים מלחסיו עד 10. חזר בו של 10, עכשיו מוכרים אותו בשוויו, הכוונה אם השווי שלו זה 7, ונפרעים משל 10 את המותר. הכוונה הוא שהוא שווה 7 סלעים, נשאר עוד 3 טובי 3 סלעים. למה 10? מה? למה שיתנו 10? לא, למה לא משכנו אותו על 10? למה שהם משכנו אותו על 10? מוכרים את השדה בשווי שלו. כמה השווי של השדה? 7, 8, 5? אחרי ה-5 הוא נותן לו את הספר עוד 5. מה אתה רוצה? למה שהם משכנו לו יותר? הבעלים אומרים ב-20, וכל אדם אומרים ב-20. אם הבעלים אומרים ב-20, וכל אדם אומרים ב-20, הבעלים קודמים, בפני שהם עושים עם חומש. הרי בעצם נכון שהקרן של הבעלים זה 20, והקרן של אותו בן אדם זה 20, רק מה העניין? הבעלים נותנים 25, כי הרי נותנים חומש מלבר, הכוונה מחלקים את זה ל-4, אז ב-20 אתה מחלק את זה ל-4, זה יוצא 5, ואת החלק החמישי מוסיפים את זה מבחוץ, יוצא 25. אמר אחד, הרי שלי ב-21, הבעלים נותנים 26, הכוונה היא כזאת. אם בן אדם אחד אמר ככה, אומר, הבעלים אמרו 20, ובא הבן אדם אומר 21, אז מה אומרים לבעלים? אומרים, תשמעו,
הרי אי אפשר, בעצם הקרן שלו יותר מ-20, אז היית צריך לתת לו את הקרן, את זה בקרן. אבל מצד שני, הבעלים כמה נותנים? נותנים 25. אז לכן אומרים ככה, אתה הבעלים נותנים 20 ועוד 5 חומש. תוספת, תוסיפו גם כן עוד אחד. למה? כדי שלא ייתנו הבעלים את הקרן שלהם פחות מהקרן של אותו בן אדם. אומרת הגמרא, ואז הם נותנים 26. ב-22, הבעלים נותנים 27. הכוונה, אם הוא אמר 22, אז הבעלים נותנים 20 ועוד 5, כוונה חומש, על מה שהם התחייבו, ועוד מוסיפים 2, זה נהפך להיות 27. ב-23, הבעלים נותנים 28, כמו שאנחנו אמרנו, הבעלים נותנים 20 ועוד 5, פלוס את ה-3, שהוא הוסיף על הקרן. ב-24, הבעלים נותנים 20. ו-9, הכוונה 25 ועוד 4, ו-9, ב-25, הבעלים נותנים 30. אם הוא אמר 25, והבעלים אמרו 25, אז בעצם הבעלים צריכים לתת 20 ועוד 5 את החומש, אז הם צריכים לעשות סביבות 30, והגמרא שואלת, רגע, ברגע שהוא אמר 25, הבעלים אמרו 20, אז הוא עדיף על הבעלים, למה? כי הוא נותן 25 קרן, והם נותנים 25. שווה. אז למה הם צריכים לתת 30? נראה לכמן בגמרא. והגמרא מוסיפה ואומרת שאין, המשנה מוסיפה ואומרת שאין מוסיפים חומש על עילויו של זה. הכוונה היא כזאת. על מה אנחנו מוסיפים חומש? דווקא על ה-20 שאני אמרתי, אני מוסיף חומש. אבל הוא אמר 22, ואני אמרתי 20, אז אני על ה-20 שאני מוסיף חומש, מוסיף גם את ה-2 שלו. אבל על ה-2 אין, אני לא מוסיף חומש בכלל. אמר אחד, הרי שלי ב-26. והבעלים אמרו, ב-20. אם רצו הבעלים ליתן 31 ודינר, הבעלים קודמים ואם לא, ואומרים לו, הגעתי לך. זאת אומרת, במקרה כזה כבר, הוא אמר 26, בעלים אמרו 20. כמה הבעלים הגיע? 25. אז זאת אומרת, הבעלים אמרו לתפדל, תשלם את זה אתה, זה הסוף שלו. אבל אם הבעלים החליטו לתת בכל אופן, אז הם אומרים, אתם יודעים מה? אני אתן 21. זאת אומרת, אני אתן 31 ודינר, ואתה רק כמה נותן? רק 26. אני נותן 21 ודינר. והגמרא שואלת, רגע, בסדר, אתה, בן אדם אומר 26, בעלים אמור 20, אז תוסיף על ה-20, 25, תוסיף את זה, או 31. מאיפה הגיע הדינר? נראה לכמן בגמרא. אומרת הגמרא, אמר רב חסדה, לא שנו אלא שבן 40 עומד במקומו, אבל אין בן 40 עומד במקומו, משלשים ביניהם. הכוונה היא כזאת, מתי אנחנו אומרים שזה שבן, זה של החמישה, אמר 50 ועכשיו הוא התחרט. אז ממשכנים ממנו 10. מתי? כשזה שבא ל-40 אומר, אני נותן 40 עדיין. אבל אם בא ל-40 לא אומר שאני נותן 40, אז אתה יודע מה? אז לאף בעצם ככה. אז בין הבעל ל-40, בין הבעל ל-50, שתיהם שותפים ב-10 של בין 30 ל-40. נכון? אז לכן, בעל ל-50 נותן 10 על ה-50. פלוס הוא מתחלק חצי-חצי ב-10 שבין 30 ל-40. ובזה, 5 נותן בעל ל-50, עוד 5 נותן בעל ל-40, יוצא שבעל ל-50 אומר נותן 15, ובעל ל-40 נותן 5. וזה מה שהרב חסדה, אמר הרב חסדה. לא שנו אלא שבין 40 עומד במקומו. מתי אנחנו אומרים? שבעל ה-50 שמתחרט נותן רק 10, דווקא שבעל ה-40 עדיין רוצה לתת 40, אבל אין בין 40 עומד במקומו. אם גם בין 40 הפסיד, משלשים ביניהם, אז מלא, בעל ה-50 צריך לתת מ-40 ל-50 10, ופלוס גם כן הוא בעצם בכלל 50 יש גם 40, אז גם כן הוא מתחלק עם בעל 40, חצי בחצי. אומרת, הגמרא התנאה למשנה אומרת, חזר בו של 40 משכנים אותו עד 10. עמי, ליתן בר 50 בעדי. אומרת הגמרא, אנחנו ראינו במשנה שאם חזר בו של 40, אז ממשכנים אותו רק 10. למה 10? רק 5, כי הוא צריך לתת 5, ובעל ה-50 לתת עוד 5 מתוך ה-30 ל-40. חוץ מזה, בעל ה-50 נותן עד 10 מ-40 ל-50. אומרת הגמרא, דלקה בין 50. המשנה מדברת שחזר בו בעל 40, רק חזר בו בעל 40. לא שהיה בעל 50 שחזר בו, ואז חזר בו בעל 40. אומרת הגמרא, חזר בו בין 30, ממשכנים מחסב עד 10. שבכלל לא היה... לא היה, לא היה. המשנה מדברת שאם חזר בו רק בעל 40, אז הוא נותן רק 10. אבל אם היה בעל 50, אז הוא היה נותן 5, ובעל 50 היה נותן 5 מתוך ה-10 הזה. אומרת הגמרא, אז ראינו, חזר בו בין 30, ממשכנים מחסב עד 10. הרי אם בין 30 חזר בו, ממשכנים עד 10. מהי? וליתני, דבן 40 בהדי. אז אם כן, שבין 40... גם כן ניתן ביחד איתו ביחד, כי זה שבין 30 וזה שבין 40 הם שותפים שבין 20 ל-30. אומרת הגמרא, דלקה בין 40, חזר בו בין 20, ממשכנים מחסב עד 10. אמר, ליתן דבין 30 בעדי, אומרת הגמרא, דלקה בין 30. אומרת הגמרא, יהיה אחרי מספר, בוא נראה, חזר בו של 10, מוכרים אותו בשווה ונפרעים משל 10 את המותר.
אומרת הגמרא, אנחנו אמרנו שאם חזר בו בשל 10, אז אנחנו מוכרים את השדה כמה היא שווה, ואז נפרעים ממנו את ה... לדוגמה, הוא שווה 7 סלעים, והוא אמר 10, הוא מוסיף עוד 3. אומרת הגמרא, ליטיב בין 20 בעדי, למה בין 20 לא משתתף איתו ביחד? וחיתה, מה הכי נעמד אליי כבן 20? אם כי תרצה להגיד לי שאין כאן בין 20, זה רק מדובר שאחד שבין 10, שישי אמר 10, והוא רוצה לחזור בו, יחי נפרעים משל 10, נפרעים ממנו מבעלה. למה אתה אומר נפרעים משל 10? נפרעים ממנו, אלא ודאי נפרעים משל 10, אפילו כשיש בעל 20. אם כן, משמע מכאן שבאמת אין שותפות במשנה שלנו, מדובר כאן בין הדשה, כאן בר 50, בין 40, בין 30, בין 20, שכולם התחרטו בהם. ובכל אופן, כל אחד ואחד נותן את העשירייה שלו, שבתוך המתווה שלו, כנגד רב חיסדא. אומרת הגמרא, אלא אמר רב חיסדא, רב חיסדא מסביר ככה, לא קשה, כאן בבת אחד, כאן בזה אחר זה. הכוונה היא כזאת. אם בן אדם בן 50 חזר בו, אמר לו, ובן אדם בן 40 זה שהיה, רצה לתת, היא נשאר. אז אומרת, זה שבן 50 כמו הפסיד, 10. עכשיו, שבוע אחרי, יום אחרי כן, זה שבן 40 אומר, אתה יודע מה, גם אני חוזר בו. כאן אין שום קשר לבין 40 ובין 50 ביחד. למה? כי זה בין 50 שחזר בו, היה לנו את בין 40 שהסכים לפדות את זה ב-10. מה שאין כן, מה שרב חיסדא אמר, רב חיסדא אמר, כשבעל ה-50 ובעל ה-40, שתיהם ביחד חזרו בהם, אז בעל ה-50 נותן 10, ובעל ה-40, עכשיו צריך לתת, הוא בעצם שותף עם בעל ה-50, כי בכלל ה-50 יש גם 40, אז הוא מתחלק חצי-חצי עם בעל ה-50. תנא נמי אחי הברייתא אומרת, חזרו כולם כאחד, משלשים ביניהם. אם חזרו כולם כאחד, אז מחלקים ביניהם בשווה. שואלת הגמרא, ואנה נתנן ממשכנים מנחסיו עד 10. הרי אנחנו אמרנו שכל אחד צריך לתת את ה-10 שלו, אלא למשמע מינה, כדי רב חיסדא שמע מינה. אלא משמע מכאן כמו רב חיסדא, שמה רב חיסדא אמר, שאם חזרו בהם בבת אחד, אז משלשים ביניהם, אבל אם חזרו ביניהם בזה אחר זה, אז כל אחד משלם את ה-10 שלו. אי כדי רמי למירמה. יש כאלה שמקשים את הקושיה בין מקשות, בין שתי הבריתות, ו... שרב חיסדא מתרץ את אתנן חזר בו של 10, מוכרים אותו בשוויה ונפרעים משל 10 את המותר. הרי חזר בו של 10, מוכרים אותו בשוויה ונפטרים משל 10 את המותר. והתנא משלשים ביניהם, הרי אנחנו רואים שהם חלקים את זה לא רק עם זה של 10, אלא זה של 20, זה של 30, זה של 40. אבל רב חיסדא לא קשה כאן בבת אחת, כאן בזה אחר זה. זה אותו עיקרון, רק קודם כל הבאנו סתירה בין משנה לברייתא. הבעלים אומרים ב-20 וכל אדם אומרים ב-20. אומרת הגמרא ככה, אם בעלים אומרים ב-20, וכל אדם אומרים ב-20, זאת אומרת, וכל אדם אומר ב-21, לא בעצם אנחנו, אז הבעלים נותנים 26, נכון? הבעלים אומרים ב-20, וכל אדם אומרים ב-20, הבעלים קודמים לשם 25. אמר אחד, הרי שלי ב-21, והבעלים נותנים 26 וכו'. זאת אומרת, אנחנו מעדיפים את החומש של הבעלים על הקרן של אותו בן אדם. אומרת הגמרא, למה עד החומש עדיף? משמע מכאן שחומש עדיף על קרן, ורמינו, והרי אנחנו ראינו, כאן אנחנו מדברים לגבי מעשר שני. הרי אנחנו יודעים שגבי מעשר שני, אם בעל הבית פודה את המעשר שני, הוא לא יכול לעלות את הפירות לירושלים. אז הוא פודה את המעשר שני, והוא צריך להוסיף קרן, לשלם קרן, ואת החומש גם כן להוסיף. אומרת, כמה, בעל הבית אומר בסלע, ואחד אומר בסלע ואיסר. הכוונה היא כזאת, בעל הבית אומר בסלע, עכשיו, כשבעל הבית אומר בסלע, הוא צריך להוסיף חומש. כמה זה חומש של סלע? דינר. נכון? עכשיו, כמה יש 6 איסרים בדינר, אם אני לא טועה, נכון? כמה יש איסרים בדינר? כמה איסרים בדינר? 6, לא? 6 איסרים בדינר, אני חושב. ואף אגד הבעל הבית בא אלה מיטב תפד חומש לסלע ודינר ודינר ועשרים... אה, לא! דינר זה 24 איסרים. אומרת הגמרא ככה. אז בעל הבית אומר בסלע, ואחד אומר בסלע ואיסר. אז בעצם ככה, כשבעל הבית אומר בסלע, אז הוא בעצם נותן סלע ודינר. ואותו בן אדם אמר סלע ואיסר, אז הוא מקבל אחד חלקי... הוא נותן פחות, הוא נותן 1 חלקי 24 מדינר, פחות מבעל הבית, כשאתה מחשבן את החומש של בעל הבית. אומרת הגמרא, של סלע ואיסר קודם, זאת אומרת, עדיף את הבן אדם שנותן סלע ואיסר, ויבדה את המאות מעשר שני, מאשר שהבעלים יבדו את המאות מעשר שני, בסלע ודינר, שזה הרבה יותר. למה? מפני שמוסיף על הקרן. כי סלע ואיסר זה חלק מהקרן, והעיקר הפדיעה של מעשר שני זה בקרן. אז אם כן, עדיף לנו, תיתן פחות, העיקר תיתן קרן, מאשר תיתן כאילו כביכול כנס של חומס. אומרת הגמרא, אחד החום שרף חד הקדש הוא חומש עדיף. אומרת הגמרא, לגבי הקדש, שמכיוון שהחומש על השדה, הרווח ילך להקדש, אז אנחנו מתסכלים על התוצאה הסופית, שעדיף שייתן חומש וייתן יותר כסף, מאשר תיתן את הקרן, זה עיקר הבדיעה. אתם דחום שרווח דבע על הבית? אומרת הגמרא, הרי לגמי מעשר שני, מה יקרה? אם אני פודה את זה בשווי,
עם חומש, בלי חומש, גם עם חומש, מה אני עושה עם החומש הזה? עולה לירושלים, וקונה בזה דברי מאכל לדברי משקה? אומרת הגמרא, אז אם כן, תפרוק שפיר, חופשה, לא אכפת לנו. הכוונה היא כזאת, עדיף שתפדה אותו בקרן, שזה עיקר הבדיעה, שיהיה כמה שיותר, והחומש לא אכפת לנו, כי ממילא החומש מגיע לרווח של הבעלים. אמר, גם הקרן מגיע לבעלים, כיוון שמגיע לבעלים לא אכפת. מכיוון שזה מגיע לבעלים, אנחנו מסתכלים יותר על הקרן, כי הקרן זה עיקר הבדיעה. שתיהם הולכות לבעלים. נכון. אז עכשיו ככה, אם שתיהם הולכים לבעלים, אז עדיף לנו, אנחנו מתייחסים לקרן, כי עיקר הבדיעה זה בקרן. אבל אם שתיהם הולכים להקדש, אז עדיף שהקדש ירוויח כמה שיותר. זה אף על פי שעיקר הבדיעה זה בקרן, אבל בכל אופן עדיף לנו את החומש, מכיוון שכאן יש רווח של הקדש. אמר אחד, הרי שלי, ב-25 נותנים לו 30. נכון. אני אמרתי, איש שלי, רק שני אחד, נותנים 28, ב-24, הבעלים נותנים 29, ב-25, בעלים נותנים 30. ככה, אז ככה. הבעלים אומרים 20. אז כמה צריכים לתת 25? בא בן אדם ואומר, אני נותן 25. מחילה, הוא נותן לך קרן של 25, זה עדיף לך על קרן וחומש של 25, נכון? אז אם כן, 20 ועוד 5. אם כן, למה אתה אומר שאני צריך לתת, הבעל הבית צריך לתת 20, ועוד 5, חומש, ועוד 5 להגיע ל-30? אמרת הגמרא, ולמה בעלים, את הגברה, בחריקים, יגידו הבעלים, מחילה, הגיע בן אדם במקומנו. אנחנו אמרנו 20, ויצא לנו 20 ועוד 5. בא בן אדם הוא 25, הנה, יש לך קרן של 25, מצוין, למה אני צריך לתת גם 20 וגם 5 חומש וגם עוד 5 כדי להשוות את, כדי שבית דין לא יפסידו את ה, כדי שהקדש לא יפסיד את ה, את ה-5 שהוא נתן קרן יותר מעל 20. אומרת הגמרא, דאמור בעלים דינר. הכוונה, מדובר כאן במשנה שלא אמרו 20, אלא אמרו 20 סלעים ודינר אחד. הכוונה 20 פלוס, שאומרת הגמרא בליטני דינר. אומרת הגמרא, אז אם כן תכתוב דינר. אומרת הגמרא, לא דק. אומר רשי, לא דק למיטני דינר, אלא חשבון הסלעים. זאת אומרת, הוא התייחס רק לכסף הגדול, לא לכסף הקטן. אומרת הגמרא, ולא, ולא דיברנו לגבי דינרים אצלנו. והקטני וראינו בספר של המשנה, אם רצו הבעלים ניתן 31 ודינר. אז אם כן, בעלים קודמים, אז אני רואה שבספר של המשנה, אנחנו הדגשנו את המושג דינר, ונסביר את זה עוד רגע למטה, בסוגיה הבאה, למה צריך להוסיף דווקא דינר? אלא אמרה ודאמור בעלים בפרוטה ולא דק. נכון, שבעלים אמור 20 ופרוטה. אז כמה זה 20 ופרוטה? אז אתה צריך לשים 20, וחומש זה 5 סלעים, פלוס עוד חומש מפרוטה. אז זה קצת יותר מ-25 של הקרן של ההוא, ולכן בעלים נותנים 30 והחומש של הפרוטה, ומכיוון שזה הפרוטה, לא דקדקנו. אומרת הגמרא, שאין מוסיפים חומש על עילוי. אנחנו אמרנו ככה, על מה הבעלים מוסיפים חומש? אני אמרתי, הבעלים מו 20, והבן אדם אמר 21, אז אני נותן 25, פלוס 1 של ההוא. אתה נותן 1 של ההוא, זה קרן, אז תיתן גם הזה חומש. אומר את המשנה, לא, לא נותנים חומש על עילוי של הבן אדם השני. אמר רב חסדי, לא שאנו יש שלא נשמע קדש בגימל. מתי אנחנו אומרים שלא מוסיפים חומש על העילוי, שלא שמו את ההקדש בשלושה אנשים? אבל נשום הקדש בגימל, אבל אם שמו את ההקדש בשלושה אנשים, מוסיפים, הכוונה היא כזאת. אני אמרתי 20. ובן אדם אמר 21, וכששמו את ההקדש, אמרו זה שווה 21, או! אז עכשיו, אין לכם, אני צריך לשם את ה-21, אני צריך לשם 20 ועוד 5, ואת ה-1 הזה אני צריך להוסיף על זה חומש. למה? כי כאן שמו את זה בשלושה אנשים. מסביר הזה רשי, אף על פי שצריך 10 בשביל לשום שדה, אומרת, ואף אגב, דשומד ההקדש באי 10, אומרת, מה, אחר ריבות הקמש מעלן, דקים ודאם רטלטה, לא מאדרין אין 10, דאם רטלטה לא מאדרין על 10 ויוסיף חומש של העילוי. אז כוונה, אפילו אם אינו שלושה אנשים, מספיק לנו. תנא נמי, איך אומרת הגמרא, בית ש... אז את מה זה? כאילו חומש גם על מה שהוא הוסיף. או, בדיוק. אם משהו הוא הוסיף זה, שמו את זה שלושה אנשים. אז זה מה שאמרתי. אני אמרתי 20. אותו בן אדם אמר 21. אז עכשיו, ובא מסתבר שאותו בן אדם הלך לפי השומה של שלושה אנשים, שזה באמת שווה 21, אז אני צריך לתת 20 ועוד חומש, חוץ מזה אני אקח להוסיף את האחד, וגם על זה צריך להוסיף חומש, כי זה בעצם השווי של השדה. תנא נמי אחי, בית שמאי אומרים, מוסיפים, ובית הלל אומרים, אין מוסיפים. עלי בית שמאי, מוסיפים חומש, ועלי בית הלל לא מוסיפים חומש. יש דוגמה, איך ידע מי? אי לא נשום, מדובר כאן שמוסיפים עלי בית שמאי, חומש על מה שאנחנו אמרנו, על העילוי. אומרת הגמרא, איך ידע מי? אי לא נשום, אם זה לא נשום, הייתה עמד בית שמאי. מה הטעם שבית שמיים לא נישום, שבכל אופן אתה צריך לתת חומש? למה צריך לתת חומש? אלא די נישום, אלא די נישום. למה רב חסדא אמר כבית שמאי? אז בוא נאמר שרב חסדא אומר כמו בית שמאי, כי בית שמאי אומרים
שמוסיפים אם זה נישום, ועלי בית בית הלל לא מוסיפים אם זה נישום. אומרת הגמרא, לא, אז אם כן, משמע מכאן שהפכי זה זורק כמו בית שמאי, והרי אנחנו יודעים שבית שמאי ובית הלל אחר כבית הלל. אומרת הגמרא, לא, עולם דלא נישום באמת שלא שמו, זה שלושה אנשים, ובית שמאי מחמירים. הכוונה, בר רב חסדא ואומר רק אם הוא נישום הוא צריך להוסיף על העילוי חומש. אבל עלי בדבית שמאי מחמירים עוד יותר, גם אם לא נישום, הוא מוסיף על העילוי חומש. והיא בעתם על העולם דנישום. באמת אני אגיד לך, מדובר שזה נישום. ואיפוך ותהפוך, בית שמאי אומרים אין מוסיפים. אומרת הגמרא, בית שמאי אומרים שלא מוסיפים, בית הלל לא מוסיפים, ורב חסדא זה כמו בית הלל, שאם נישום אז מוסיפים. שואלת הגמרא, אם כן אתה רוצה להגיד לי שעלי בדבית שמאי אין מוסיפים, ולתנאי יגבי כולי בית שמאי וחומו בית הלל. יש לנו, אנחנו יודעים שבמסכת, נו איפה זה, אנחנו הבאנו בעדויות, מסכת עדויות, הבאנו את כולי בית שמאי וחומו בית הלל, ואם אתה רוצה להגיד לי שבית שמאי יש מוסיפים שלא צריכים להוסיף את החומש הזה, אם כן אז הם מקלים יותר, למה לא כללנו את זה מכולי בית שמאי וחומרי בית הלל, אומרת הגמרא, אלא לעולם דלא נישום. אלא באמת מדובר כאן שלא נישום בשלושה אנשים, ובית שמאי מחמירים, ורב חסדא אומר, דווקא אם הוא נישום, רק אז הוא צריך להוסיף חומש. אבל אם הוא לא נישום, הוא לא מחמיר כמו בית שמאי. אמר אחד הרי שלי ב-26, אומרת הגמרא ככה, היינו במשנה, אם רצו הבעלים לתת 31 ודינר, הבעלים קודמים, ואם לאו, אומרים לו, הגעתיך. אומרת הגמרא, אני לא מבין. רצו אין, לא רצו לו. אם הם, בעצם סליחה, הגמרא מבינה מצוין, רצו אין, דווקא אם רצו הבעלים, אבל אם לא רצו לו, למה? אמרי, הם אומרים, דאמרי, שהם אומרים, ככה אומר, גרוס השיטה מקובצת, עד הגברי בחריקים, הגיע בן אדם, אנחנו אמרנו 20, 20 ועוד 5 זה 25, בא בן אדם אמר 26, גמרנו, שייתן 26 וגמרנו. שואלת הגמרא, ודינר מעביד את זה, אני לא מבין. אם הבעלים אומרים, רגע, אנחנו אמרנו 20, הוא אמר 26, אז אנחנו, אתה יודע מה, אני מוכן לתת את ה-21, ואז מלא 21, אתה מגיע לחומש, אתה מגיע ל-26 ומשהו, אתה מגיע ל-26, אז משהו אומר, סליחה, אני אמרתי 20, הוא אמר 26, אז כמה אני צריך להוסיף, לעשות 25, ולהוסיף עוד את ה-6, שאותו בן אדם אמר, כמה זה יוצא, 25 ועוד 6, 31, איך הגענו למשנה ל-31 ודינר? שואלת הגמרא, ודינר מה עבידתה? מה הדינר עושה פה? אמר רב ששת, אחי כאמר, אם רצו בעלים מעיקר לתן חשבון המגיע ל-1 ו-30 דינר, זאת אומרת, אם הבעלים רצו לתת חשבון שמגיע ל-31 דינר, ומה הכוונה? שהבעלים לא אמרו, לא התחייבו על 20. איך ידעמי דאמרו ב-21? דהיינו, הבעלים אמרו 21. אומרת הגמרא, ואז מלא, 21 כמה זה יוצא? כמה זה יוצא 21? יוצא 25. על הדינר הזה תוסיף עוד, על הסלע הנותר תוסיף עוד דינר, אז יוצא 25 ודינר, תוסיף עוד את ה-6 של אותו בן אדם שהוא התחייב 26, 25 ודינר, ועוד 6 זה 31 ודינר, מה? ודינר זה על האחד שלו, 21. על האחד שלו, על זה הוא מוסיף חומש. אומרת הגמרא, איך ידע? מדם הוא ב-21, הבעלים קודמים, ואם לא, אומרים לו, הגעתי לך. גם אם הבעלים הוא 21, אז הבעלים קודמים, הם יכולים לקדום, ללכת, ואם הם רוצים לתת לו את זה, אז הם צריכים לתת את הכל, בצורה שלמה. כמה את הצורה שלמה? אלא הם צריכים לתת 25, הם נותנים 21, תוסיף עוד חומש זה 26 ודינר, ואז הם נותנים, אם רוצים להוסיף יותר, נותנים 31 ודינר. אומרת הגמרא, ואם לא, אומרים לו, הגעתי. זה בעצם הגמרא מסבירה את מה שכתוב במשנה באמת. לא, זה לא כתוב במקרה של 21, זה מה שאני אומר. לא, לא כתוב את זה במשנה. הגמרא אומרת שאף על פי שבמקרה כזה, שהבעלים השוו את עצמם לבן אדם, רק יפחיתו קצת, עם כל זאת הם יכולים לעקוף אותו ולתת גם כן את התוספת. אומרת המשנה, מחרים אדם מצונו ומבקרו ומעבדיו ומשפחותיו הכנעניים ומשדה אחוזתו. או, בן אדם יכול להחרים. אנחנו נראה לכמן מה זה נקרא חרם. האם חרם, יש לנו שתי סוגי חרמות, בואו נדבר ככה. יש לנו חרם שהולך לכהנים, ויש לנו חרם שהולך בדק הבית. חרם שהולך לכהנים, אנחנו נראה לכמן שמדובר כאן שזה עכשיו כרגע זה חולין. בעצם גמרנו, לא? ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אומר לתיר. שחל יום טוב ביום חמישי וביום שישי, ועושה עורף תבשילין, ביום רביעי, אוקיי, חמישי שישי חל להיות יום טוב, עושה ערב תבשילין ביום רביעי, שהוא ערב יום טוב, מכל מקום אין אורה של לבשל מיום חמישי לצורך שבת, אלא רק ביום שישי ששבות קרובה התירו, שבות רחוקה לא התירו, הכוונה היא כזאת,
כמו שאנחנו אמרנו, מה שהתירו זה שבות קרובה מיום שישי לשבת, כבר למדנו את זה מקודם, שדווקא מיום שישי לשבת ולא מיום חמישי לשבת. יכול להיות, הרב, עירוב תבשילים לשכנו עם הארץ, שאינו יודע לעשות זאת, או לשכנתו אלמנה שאינה בקיאה בזאת. וילמדנו בברכה מילה במילה, ואחר כך אומר, בדני רובה יש שרי לבעל הבית הזה, או לבעלת הבית, להפוי לבשולה. הכוונה, יגיד להם, תעשו את הברכה, ואז הוא יגיד, בזה העירוב הזה, הם יכולים לבשל, להפות וכו'. ומצווה לעשות כן, לזכות את האחרים, ויש אומרים שהוא עצמו רשאי לברך להם ברכת העירוב, כשאינם עומדים לברך. יש כאלה שאומרים שאפילו את ברכת העירוב, הוא עצמו יברך. ומנה הקדום בעיר הקודש ירושלים, תיבנה ותיקונה שגדולי הרבנים היו שולחים תלמידי חכמים מבית לבית לזכות את אלה שאינם בקיאים ולעשות להם עירוב תבשילין, וברוך מחזיר עטרה ליושנה, וכל המזכה את הרבים, זכות הרבים תלויה בו, ברוך ה' לעולם, אמן.